שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לייק ותמכו בערוץ. והיום אנחנו נעשה סרטון על טסלה וסין, על טסלה סין וטסלה וסין. הרבה מכם ביקשו ממני לעשות את הסרטון בנושא הזה, והשאלה היא האם טסלה מסכנת את עצמה, או מה שנקרא בעלית compromise, אוקיי? את העסק שלה בעובדה שהיא שחצי, אולי אפילו יותר חצי מהייצור שלה, של המכוניות שלה עד רגע הזה במיסים. עכשיו, אני לא חושב שזאת שאלה רק של טסלה, אפשר להשליך את זה על כל חברות שהן לא סיניות שעושים עסקים עם סין. עכשיו, למה זה בכלל נושא? אז בוא נה, אני רוצה, הסרטון הזה יהיה טיפה אחרת ממה שאנחנו רגילים לעשות, ואנחנו נדבר קצת על רקע היסטורי של עשיית עסקים עם מדינות שהן לא דמוקרטיות. זה פשוט, אין דרך אחרת להסביר את זה. אז בואו נתן לכם קצת טיפה רקע. בשנת 1973 הייתה מלחמת יום כיפור, אני הייתי אז בן 10. אחרי סיום המלחמה היה אמברגו נפט עולמי של ארגון אופק, המדינות המפיקות נפט, מדינות ערב ולפעמים יש גם מדינות אחרות ששייכות לזה, אבל מדינות אופק שהטילו אמברגו נפט על המערב. ואנשים בארצות הברית, באירופה, פשוט נסעו על אופניים, הלכו ברגל, היו צריכים לחכות בתור לפעמים שעות, לפעמים היה להם אפשרות לתדלק פעם אחד בשבוע. זה המשבר האנרגיה של 1974, זה היה אחרי מלחמת יום כיפור. פאסט פורוד, ונתקדם קדימה לשנת 1989-91, שנפלה האימפריה הסובייטית, ברית המועצות נפלה, ומיד אחר כך, כמה שנתיים, שלוש אחר כך, היה הסכם מפורסם, היום הוא ידוע לשמצה, שנקרא הסכם בודפסט, שבו ארצות הברית, קלינטון היה הנשיא, רוסיה, בוריס יצין היה הנשיא, והאום כמובן בחסות האום, וגם אוקראינה חתמו הסכם, שאוקראינה נותן, מחזירה את כל הראשי נפץ הגרעינים של 9,000 ראשי נפץ גרעינים לרוסיה, אוקראינה הייתה מקום שני בעולם בתפוצה של נשק גרעיני, ואפילו גם נשק קונבנציונלי, איזה אירוניה יש פה, בתמורה לזה שמבטיחים לה את השלמות הטריטוריאלית שלה, כמו שנקרא territorial integrity, שכוללת חצי האי קרים. אוקיי, אז ב-2014, לא ניכנס להיסטוריה יותר מדי, ב-2014, רוסיה עם פוטין, שהוא סוכן KGB לשעבר, שרוצה להחזיר את האימפריה הסובייטית חזרה, לקח את האי קרים, חבל דומבסק ודונייצק במזרח אוקראינה התחילו, נשלטו על ידי בדלנים אוקראינים שהם לטובת רוסיה, והשנה נפתחה המלחמה ברוסיה שפשוט כמעט הקריסה את הכלכלה העולמית מבחינה של מזון ומבחינה של דלקים, אינפלציה, מחירי הדלק מאמירים בכל העולם. אוקיי? בנוסף לזה, מערב אירופה, בגרמניה בראשם, בטיפשותם הגדולה, כן כמוה, החליטו להיפטר מהכורים הגרעיניים שלהם ולהיות תלויים בתלות מוחלטת בגז רוסי, ואפילו לא רק זה, הם אפילו בנו מה שנקרא Nord Stream 2, זה קו צינור נפט שני שמגיע מהצפון באזור ליטא ולטביה, דרך המיצרים עד לגרמניה. כמובן, שלמעשה הגרמנים והמערב אירופה, פולין גם, מממנים את המלחמה באוקראינה. אוקיי? השבוע שעבר, יושבת ראש בית הנבחרים האמריקאי, ננסי פלוסי, ביקרה בטיוואן. וטיוואן, שהיא מדינה בעיני עצמה, היא עצמאית, סין טוענת שהיא חלק בלתי נפרד מהמיינלנד, מסין עצמה, והיא טוענת לבעלות עליה, וכתוצאה מהביקור הזה, הצבא הסיני עורך תרגילים לכיבוש מדומה של טיוואן, והטלת סנקציות וכל הדברים האלה. עכשיו, למה כל זה חשוב? זה מה שקורה שעושים עסקים עם מדינות קומוניסטיות ומדינות טוטליטריות. כמו ונצואלה, למשל, אני חושב לדבר גם על זה. או איראן, מה שמנסים לעשות, הסכם גרעין שני ומחודש עם איראן. ערב הסעודית וכן הלאה וכן הלאה. אז האם טסלה
מסכנת את העסקים שלה ומסכנת את הקיום שלה בעובדה שהיא נמצאת בסין. עכשיו, בשבוע שעבר היה כנס משקיעים בטקסס, ואילן מסק נשאל הרבה שאלות, ואחד מהם הייתה בדיוק השאלה הזאת, אם יש סיכון של טסלה, סיכון של טסלה נמצאת בסין. ובפעם הראשונה ראיתי שהוא לא ענה. בדרך כלל לאילן מסק הוא מאוד חד ומהיר, אין לו בעיה לענות, הוא לא ענה, פשוט לא ענה. והוא לא רצה להתעסק בנושאים גיאופוליטיים. עכשיו, הגישה של חברות אחרות, כמו מרצדס למשל, או נייקי, או כל מיני חברות אחרות שעושות עסקים בקואוץ', שעושות עסקים בסין, הגישה שלהם, הם כל הזמן מתנצלים, אנחנו מאמינים באחדות הגיאוגרפית של סין או משהו כזה, כדי שהם יוכלו לעשות עסקים שם. טסלה לא אמרה, לא אומרת הרבה בנושא, אבל כמובן, שסין, אין שזה לא דמוקרטיה, פשוט הנשיא מחליט וזהו. היכולה פשוט לסגור את כל העסקים בארצות הברית, או להלאים אותם. חברת אפול נמצאת בסין, וולצווגן, פורט, כולם נמצא, מי לא נמצא בסין, ויכולה פשוט להקריס חברות אמריקאיות שנמצאות שם. אוקיי, אז זה המחיר שאתה עושה עסקים עם מדינות כאלה. עכשיו, אני לא נגד לעשות עסקים בכל העולם. אני לא נגד. ואני לא, אבל יש, זה הסיכון שאתה לוקח שאתה עושה עסקים. עכשיו, מה יקרה באופן תיאורטי אם סין תלאים את המפעל של טסלה? אוקיי? עכשיו, לטסלה יש מפעל כמובן בארצות הברית, שמייצר מכוניות בקליפורניה, המפעל בטקסס נבנה והוא שלם, והוא עכשיו מתחיל להיכנס לתאוצה של ייצור, כמובן המפעל בברלין, אם יהיה לו חשמל, אני לא צוחק, ועוד מפעלים אחרים שטסלה מנסה, מתכננת להקים. כלומר, לטסלה יש ביזור בכל העולם. אוקיי, אבל זה, דרך אגב, הם חתמו חוזה של 5 מיליארד דולר עם אינדונזיה על קנייה של ניקל, שהוא מרכיב חשוב בבטריות חשמליות. אז כל זה, כל הנושא הזה, קודם כל זה רעיון טוב שיש לך ביזור של מפעלים ואתה לא תקוע בדבר אחד. תראו מה שקרה לטסלה ברבעון השני, שהמפעל בסין נסגר לכמעט חודש, בגלל כל מיני חוקי קורונה, דרקונים נאלחים וטוטליטריים שסין מורידה על האזרחים שלה, כי לה אין שום ביקורת, אין שום דבר. אתה עושה ביקורת, אתה הולך לבית סוהר. אין דבר כזה. אז ראינו את זה ממש, תרתי משמע, איך שהם פשוט ככה סוגרים אזור שלם של 30-40 מיליון איש, אין להם בעיה. עכשיו, מה טסלה אמורה לזאת? קודם כל, זה לא רק טסלה, זה כל החברות שמייצרות, שעושות עסקים עם סין. קודם כל, כולנו יודעים למה הם שמה. שמה בגלל כוח עבודה זול, יכולת ייצור פונומנלית, אין ספק, הסינים יודעים לעשות דברים, there's no question about it. זה כבר לא שנות ה-50 שכל מה שיצא משם היה זבל, ממש לא, באיכות. אז גם החברות, אוקיי, אבל יש, הרי זה חרב פיפיות, זה חרב עם להב משני הצדדים. לסין יש את כל האינטרס שחברות אמריקאיות וחברות זרות יעשו עסקים אצלה, זה המנוף לכלכלה שלה, אוקיי? אז זה לא להם הכוח רק, אבל לפעמים הכוח וההיגיון זה שני דברים שונים. אז כמובן שלהמשיך לבזר מפעלים בכל העולם ולא להסתמך על מקום אחד, זה דבר טוב לכל העסק בכל נושא, זה לא קשור, זה דבר ראשון. דבר שני, כמו שציינתי, לסין יש אינטרס עצום שחברות כמו טסלה יעשו עסקים אצלהם. אוקיי, זה לא, זה, איך אמר אילן מסק, הרכב הסיני הטוב ביותר שיש בסין הוא טסלה, שמיוצר בסין, כמובן. היא תגיע ל1.5 מיליון מכוניות בסין בשנים הקרובות. אוקיי? אז יש פה אינטרס כפול. זה לא רק לסינים, הסינים יכולים להגיד בהינף יד, אנחנו מפסיקים, לוקחים את זה מטסלה, מייצרים את זה בעצמנו ומוכרים לנו, אף אחד לא יקנה את זה, obviously. אז זה לא, אז יש פה את האינטרס הכפול, זה לא פשוט. אבל כמו שאנחנו אומרים, וכמו שידוע, הגישה, וגם ה-NBA דרך אגב, הגישה של החברות האמריקאיות בהתנצלות ובהתרפסות כלפי המשטר הנאלח והקומוניסטי בסין, הוא פשוט מבייש. ולפעמים אנחנו צריכים להבין שגם לנו, גם למערב יש את הכוח. גם למערב יש את כוח הקנייה ואת כוח הייצור. אז אני רוצה להגיד לכם, בארצות הברית, רק בשלושה שבועות האחרונות, ובזה נסיים, בשלושה שבועות האחרונות, עברו 2-3 חוקים שהם משנה משחק, לא מיד, אבל בשנים הקרובות. חוק לסמי-קונדקטורס, לייצור שבבים בארצות הברית. חוק להטבות למכוניות חשמליות שמיוצרות בארצות הברית, כולל חומרי הגלם שלהם. שני הדברים האלה לבד, ב-15 שנים הקרובות, ייתרו את הצורך או את התלות להסתמך על מדינות קומוניסטיות אחרות. ביטחון אנרגטי, כמו שיש, אלה שהיו נגד
הוצאת הגז מהים התיכון של ישראל, הם אנשים נאלחים שרוצים להרוס את החברה המערבית. בישראל, והם כאלה בכל העולם, זה לא רק בישראל. הארגונים הפשיסטים האלה. אז אתה צריך ביטחון אנרגטי, כן, גז טבעי, כן, נפט גולמי, כן, כל זה, עד שנעשה את המעבר, ואז לא יהיה צורך בטכנולוגיה הישנה, או בדלקי מאובנים ישנים. אבל עד אז אתה צריך את זה, בלי זה אתה לא תתקיים. אוקיי? אז צריך ביטחון אנרגטי וייצור עצמי ועסקים בין מדינות שיש להם מה שנקרא come and good, אוקיי? שיש להם אינטרס והם מדינות דמוקרטיות ביניהם. אוקיי? וזה גם לא גרנטי, אבל זה הכי גרנטי שיכול להיות. אז זהו המצב כמו שהוא, וטסלה וכל החברות האמריקאיות האחרות וחברות לא אמריקאיות, מערביות אחרות, שיעיצו את המעבר למקומות שהם הרבה יותר פתוחים מבחינה פוליטית ומבחינה חברתית. תגידו לי מה אתם חושבים, תוספיתם, נפגש מחר.